אז מה קורה גובלינים? כאן תקרין גובלין. והיום אנחנו חזרנו לג'אסט קאוס אחרי שהבאסנו את מילר. בואו נראה אם נוכל לזהות כבר צוללת. והיום התחיל אני רוצה קודם להראות לכם משהו, אבל קצת מגעק. אבל היום נתחיל DLC חדש. ואולי אפשר לראות מכאן את הצוללות. בואו נראה. הנה צוללת. זה. והנה גם שם צוללת, ואני רוצה קודם להראות לכם שיש עכשיו משימות של אוברבורד, של מסלולי אוברבורד על כל הצוללות. ואני רוצה להראות לכם. ריקו דיפלויד! הלמוס ריקו! הלמוס גם לך. רואים זה. הופס. הופס. איזו מוזיקה, חבל על הזמן. כן, לא הצלחנו את זה, אז כל הפעם נצליח. רוצה לעשות רק Come on, you can do this. פעם אחרונה. Let's do this. ואם לא נצליח, לא נצליח. יופי, ראיתם? הצלחנו. זה בעצם מסלולי אוברבורד כאלה. וקיבלנו את האוברבורד של הבלק הנד בצבעים של בלק הנד. ועל מזל שאנחנו קרובים כבר למשימה הזאת, שהיא של ה-DLC Daredevil of Destruction, שאנחנו נתחיל היום, אמרתי שבוע הבא. שכחתי שיש גם מיד שישי ושבת, מחל לא בטוח שאני אצלם, ואני רוצה, אז זאת משימה הקצרה, הרי אני לא אעשה יותר, אעשה מעבר, כי אני רוצה רק להתחיל את ה-DLC הזה ולשמור כבר גם דברים לשבוע הבא. וואי, אני מגעק. נשמור את הסרטון הזה במסגרת קצרה, שיהיה לכם משהו להסתכל בו, ומחר אני אעשה את המשימה. מה זה? What the hell happened here? Now you've seen what we can do. Yeah. Who's we? My name is Escarlata. No shit. And I speak for the gangs of the Solino Underground. We're not big fans of the Army of Chaos. Why don't you come meet us? You sure you want that? See you soon. That's really something.
And I just emptied a clip. Oh, he deserves it. אז זה היה סרטון קצר מאוד, אז אני אומר בוא נשמע אותה מתח למחר, כי למה לא? רק התחלנו את זה, אבל אתם רואים שהם עשו פה כאוס את מה שאנחנו אמורים לעשות. אז אולי הם רוצים להחליף אותנו? את הכל נגלה בפרק הבא של Daredevils of Destruction. יאללה ביי גובלינים, יאללה ביי.